קוראים לי תמר ואני מדולב, שזה התנחלות ביהודה ושומרון. איזה בעיות אתן חשות שקיימות כרגע במדינת ישראל? שיש הרבה פילוג בעם. אני לא חושבת שמשהו פתאום כל כך ישתנה, אבל אני מקווה שישתנה משהו, שהארץ תהיה יותר בטוחה, יותר העם יהיה יותר מאוחד, וזהו. אנחנו הורים ל4 ילדים, חושבים על דור העתיד שלנו, חושבים עלינו כמשפחה צעירה שרוצים לבנות פה בית כמו שצריך, מכל ההיבטים, בין הביטחוניים, כלכליים, מדיניים. אנחנו רוצים להישאר במדינת ישראל, ציונים, שירתנו את המדינה בצבא, רוצים שהילדים שלנו ישרתו אותה בנאמנה. אנחנו כאן, אנחנו העם היהודי, פשוט העם היהודי שרוצה רק טוב במדינת ישראל. מתן ויעל ברנוי, אנחנו זוג צעיר עם ילדים וקשה לנו יוקר המחיה וזה גשם שבעצם מרטיב את כולנו, אבל מצד שני אני מסתכל לעומת מדינות אחרות שביליתי בהן ואני רואה שיש מי שמפנה לי כל בוקר את הזבל מהבית, שהביוב הוא יורד למקום שצריך לרדת, שיש לנו סך הכל באמת ביטחון מושלם, חינוך טוב, סך הכל טוב פה, צריך רק לפתח אותו יותר. אני מסתכל, בוא'נה, זה תל אביב, 60 ומשהו שנה אחורה, מה היה פה? חולות, הקמנו פה אימפריה, צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה. קשה לנו, אבל אנחנו יכולים לעשות את זה.